אז אמרנו אז שלום, ברוכים הבאים, אנחנו ממשיכים בשער ה' ואמרנו שהתפיסת האלוהות היא תפיסת אלוהות מרובדת, זאת אומרת שיש מרכז ויש מסביבה מעגלים. הדבר הזה עומד במרכזו של ספר שערי צדק ולא שערי הוראה, אבל התפיסה הזאת נמצאת גם בשערי הוראה, מכיוון שזה חלק מהתפיסה של רבי יוסף ג'יקטיליה. אבל המשמעות הזאת היא שהאלוהות היא בעצם מרכז ומעגלים, אומרת כמה וכמה דברים. היא אומרת שאפשר לפגוש את האלוהות גם דרך הלבושים שלו, כלומר, גם דרך מעגלים חיצוניים מאוד, ואולי אפילו רחוקים מאוד. זה אומר שגם יש גבול, יש משהו לבוש ויש משהו לא לבוש, יש משהו קליפה. יש משהו שהוא הופך ללבוש שהוא כבר, נקרא לו לצורך הדוגמה שלילי, זה לא מדויק לקרוא לקליפה שלילי, אבל בסדר, לא אלוהות, נקרא לזה ככה. זה אומר שגם בתוך מה שאנחנו קוראים לו אלוהות, אנחנו יכולים להגיד שיש יותר אלוהות או פחות אלוהות. בסדר? או יש לבוש מפריד ולבוש מחבר, יש לבוש עבה ולבוש דק, יש לבוש אינטימי ולבוש חיצוני, וכן הלאה. וזה אומר עוד דבר שיש גם בלי לבוש. השלכה נוספת לכל התפיסה הזאת, יש עוד הרבה השלכות, אבל השלכה נוספת שלענייננו לגבי התפיסה הזאת, זה שיש סדר. זאת אומרת, ברגע שאנחנו מדברים על מערכת מרובדת, אנחנו מדברים על תפיסה שהסדר בה הוא מאוד משמעותי. כלומר, אם נחליף פנים וחוץ, אם נמצאים תחתונים לרחוב, בסדר? ואנחנו נראה, ואני לא יודע אם יהיה לי זמן לעסוק בפרפרזה הזאת, לגבי בגדי המלך החדשים. יש סיפור מפורסם, הקודם הוא של האחים גרים, אני לא זוכר. מי שרוצה לכתוב לי בהודעות של מי הסיפור, סטיבנסון, אולי, לא זוכר. אנדרסון, כן, זה אנדרסון. בבגדי המלך החדשים, שם הצחוק הוא שהמלך יוצא החוצה עם תחתונים. אנחנו נדבר על זה גם כן, על הנקודה הזאת. אז יש החלפה, החלפה היא בעייתית. יותר מזה, יש חדירה מבחוץ פנימה. זאת אומרת, אם אמרנו שיש גבול חיצוני, משהו שהוא לצורך העניין בית, או לבוש ששייך אל האדם עצמו, אז יכול חס ושלום לחדור מבחוץ משהו פנימה, לחדור אל חוץ הלבושים. נקודה נוספת, מעבר לסדר שהלבושים יכולים להתערבב, כמו שמעתי פעם את הרב אברג'יל אומר, מי שטובל אחרי התפילה, למה ללבוש תחתונים על המכנסיים? אבל יש תשובה על זה, זה כדי להיות גיבור על, נכון? גיבור על, לובשים תחתונים על המכנסיים. בכל מקרה, לענייננו, אז זה החלפת הסדר, אבל לא החלפת הסדר, זה הכוונה שמשהו מחוץ ללבושים, משהו שהוא, כמו שקראנו לו לצורך העניין, שלילי. כרגע אנחנו קראנו שלילי, נכנס פנימה. יוצר חציצות, מערבב את הסדר, משייך משהו שמחוץ לכל המערכת, לתוך המערכת. זה כבר מתבאר באריכות בספר שנמצא באותה מהדורה הזאת של הרב בקר, שנקרא סוד הנחש, זה נקרא הנחש. אז יש עוד השלכות רבות למערכת הזאת, ולענייננו, ההשלכה הספציפית ביותר לספר הזה, זה ההשלכה של התפילה. כלומר, הלבושים הם שמות, הם גם תפיסות, הם גם שמות. תפיסות, שמות זה תפיסות. ולכולם יש צורך והכרח. כלומר, יש תפיסה קצת חסידית, הרב קוק טיפה מתפלמס איתה בזרעונים, שאומרת, בואו נפשיט את המלך. יש תפיסה, לא יודע איך לכנות אותה, שאומרת, אוי ואבוי להפשיט את המלך. כתוב במשנה, אין רואים את המלך שהוא עירום. פה אנחנו נראה שזה מרובד קצת. יש ככה ויש ככה, לפעמים ככה ולפעמים ככה. זה גם תלוי במעשים, וזה גם תלוי במערכת יחסים. זאת אומרת, השפה משתנה במערכת יחסים. אתה לא אומר, בן אדם מהרחוב, היי מתוק. אולי היום כבר כן, לך תדע, היום כבר הכל יתחרפן. אבל בסדר, אתה לא פוגש בן אדם שזר לו, ואתה אומר לו, יקירי, מתוקי, חמודי, אהובי, מחמדי. כיוצא בזה. זה שימוש בשפה שהיא לא תואמת. אז השמות, יש להם, הם מייצגים רבדים מסוימים באלוהות. כיוון שהשמות, כפי שהסברנו, שפה היא רובד הכרתי. ההכרה שלנו, החשיבה שלנו, האפיסטימולוגיה שלנו, ברובד היחסית החיצוני שלה אמנם, אבל בסדר, רובד הבינה שלה הוא מורכב מאותיות, משפה. אז כשאנחנו משתמשים בשמות, אנחנו משתמשים בעצם ברבדים מסוימים של ההכרה שלנו ביחס לאלוהות. מכיוון שהאלוהות היא מופשטת לחלוטין, אז השמות הם עצמם קדושים. מה זאת אומרת? אילו השם מייצג משהו חומרי לצורך העניין. זה דבר בעצמו יותר יקר משמו.
כן? פחות חשוב לי אם אני אקרא לדבר הזה בקבוק או צנצנת, העיקר שאני אשתה ממנו לצורך הדוגמה, בסדר. אבל ברגע שאני עוסק באלוהות, אז השם הוא לא שם ייצוגי, שמייצג איזשהו אובייקט שמאחורי השם. כיוון שזה דבר מופשט לחלוטין, אז השם עצמו מכיל את התוכן, לפחות התודעתי, בסדר, אפשר כבר לדון אם זה עצמי או באלוהות, או פוגע בתודעה שלנו, בסדר, זה כבר דיון אחר. אבל הוא מכיל את התוכן עצמו. הוא התוכן בעצמו. הוא לא מייצג משהו, הוא לא מצביע על משהו, בסדר? לכן יש מושג של חילול השם. כלומר, ריקון השם מהתוכן שלו. בסדר? אז לכן יש שמות שאסור להשתמש בהם במקומות מסוימים. או שמות שיש דרך מסוימת להשתמש בהם. ולכן, אם אני חוזר לתפילה, אז אדם צריך לדעת איך לדבר. שוב, אנחנו רואים פה שהאלמנט השפתי הוא מאוד מאוד מרכזי, ולא האלמנט של כוונת הלב, כמו בחסידות. אני לא אומר שזה טוב או רע, אני פשוט מחדד את הדברים, בסדר? לכן צריך לדעת, ואם הוא אומר שמות בתפילה הם כמו מפתחות. אז זה הכי כיף שיש מפתח מאסטר, אבל הוא לא מביא את האופציה הזאת של מפתח מאסטר. בעל שם טוב מביא את האופציה של מפתח מאסטר. הוא לא מביא. אוקיי? אז יש שמות שונים ולבושים שונים, ולדברים האלה יש גם השלכות גם מבחינה סוציולוגית, לאומית, אפשר לקרוא לזה פוליטית. הוא מדבר על זה בספר הזה, יותר מדבר על זה בשערי צדק, הוא מדבר על זה. גם מבחינת התפילה יש לזה השלכות, גם מבחינת התודעה, ההכרה האלוהית, יש לזה השלכות, ועוד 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 השלכות. כי לכל הדברים האלה, שאנחנו חיים בתוך מרחב כזה, יש השלכה כמעט על כל רובד שאנחנו נמצאים. וזו הקדמה כללית לפרק שאנחנו נכנסים אליו. שוב, אני חוזר ומסביר את המבנה של הספר. החלק הראשון של שער A, שהוא השער הארוך ביותר בספר, עוסק בכל מערכות הרבדים האלה. הוא הולך ומפרט אותם. למשל, למדנו על שמות הוויה, על שם הוויה באותיותיו, מה זה י', מה זה ה', מה זה וכולי, כן? ואז הוא מפרט אותם, דילגנו על הפירוט. עכשיו אנחנו נדבר על הלבושים, נדלג על עוד המון דפים שפשוט מפרטים את מושג הלבושים, רק כדי לא להלאות אתכם. נדבר על הכלל, לא ניכנס לפירוט והדוגמאות והסדר שלו. מה זה בדיוק, איזה לבוש כזה, לבוש כזה, מה זה לבוש ימין, מה זה לבוש שמאל, מה זה להפוך לבוש, מה זה זה, רק נדבר על הכלל של לבוש והתפשטות. בסדר? שאלות עד כאן? שערי יישוב? מה זה מה? על שערי יישוב. לא הבנתי את זה. שערי יישוב? שער ה'. שער ה', זה השער שאנחנו עוסקים בו. מה הנושא שלו? הנושא שלו הוא שם הוויה, הוא מידת התפארת. אבל מכיוון ששם הוויה הוא ציר המרכזי לכל מושג השמות, הוא כמו הליבה של מושג השמות, הוא מתייחס גם לנקודה פרטית לשם של התפארת, כלומר לספירה, לאידאה, לרעיון מסוים, לפרצוף מסוים, אבל הוא גם מתייחס לתנועה, הוא מתייחס לכל תנועת ההתפשטות האלוהית, כמין העץ, אפשר להסתכל על הגזע שדרכו זורם החיים ומתפשטים. אז במובן הזה שם הוויה, ולכן השער הזה הופך להיות מרכזי, הוא לא רק שם פרטי, הוא גם מתייחס לאיזושהי התגלות אלוהית כללית, לכן הוא שם של כל האצילות, כלומר של כל השמות. הוא איזושהי כותרת כללית לכל מושג השמות. וזה שם הוויה פרטי ושם הוויה כללית. זה לא הלשון של הרב. הרב, כלומר רבי יוסף ג'קטיה לא משתמש במונח שם הוויה כללי ושם הוויה פרטי, אבל הוא ודאי שהוא מתכוון לזה, ולצורך הנוחות אני פשוט הסברתי את זה ככה. אוקיי? יאללה. אז אנחנו בעצם מדלגים טיפה. אני רוצה להעיר הערה נוספת על מה שאמרתי על הריבוד שיש בשם האלוהות, וזה שזה גם קשור בשאלות של טוב ורע. כפי שאמרתי, כניסה, שינוי, סדר, לבושים כאלה ואחרים, הם משמעויות הטוב והרע פה, הם משמעויות של סדר, וצורה והופעה. זה נורא חשוב לדבר על זה, אבל אנחנו לא ניכנס לזה היום, אני מקווה שניכנס לזה בהמשך. למשל, אני קורא לכם משהו שהוא לא בתוך הטקסט ששלחתי לכם, ואלו נקראו שינויים. 30 כינויים נקראו 30 שינויים. אז אם אנחנו שואלים שאלות קלאסיות על איך האלוהות משתנה, כלומר פועלת כך, משתנה ביחס לתפילה, משתנה ביחס למעשים, משתנה ביחס להרבה דברים, איך היא משתנה? אין בעיה. יש המון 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 הופעות אלוהיות, והם, ביניהם יש כל מיני משחקים. ואלו כינויים נקראו שינויים, לפי שהבריאות משתנות בהם לטוב ורע, וכן הלאה וכן הלאה. אז גם כן חלק מהתורה הזאת של לבושים וכינויים,
היא קשורה למושג השינויים כן, אבל הוא בעצם אומר שהשינוי נקרא על שם השינוי שקורה באדם, בבריאות. כן, אבל זה הולך ביחד עם השינוי באלוהות, כלומר... מתוך השינוי, מתוך הכיווי השינוי, נוצר השינוי שבאדם. גם וגם, כלומר, אם האדם נידון בצורה מסוימת, אז הוא פוגש אלוהות מסוימת. אם בן אדם, אם אלוהות מתגלה באופן מסוים, אז היא פועלת על אנשים באופן מסוים. זאת אומרת, יש קשר. מושג הקשר פה הוא קשר מרובד, זאת אומרת, זה קשרים מקבילים. זאת אומרת, יש אומה, לאומה יש שר, לשר יש ספירה, לספירה יש אלוהות. זה תמיד הולך על רבדים, כמו משהו אורגני. עניין השינויים באלוהות הוא סוגיה רחבה פה. אני קראתי רק בשער ה' קצת לפני הטקסט ששלחתי עכשיו, וזה סוג אחד של שינויים, זה שינויים בכינויים. יש שינויים יותר עמוקים שנמצאים בכתר, וזה, כשנגיע לספירת הכתר, נדבר על זה. יש סוגים שונים של שינויים. יש שינויים במובן הזה של החלפת לבושים, וזה לכן ילדים קטנים מפחדים מליצנים ותחפושות, נכון? כי זה דבר שהוא משנה את המציאות שאותה הם מכירים, או אפילו תינוקות שאבא פתאום עושה פרצוף כועס, זה דבר מפחיד נורא, כי הם לא קולטים שמאחורי כל השינויים יש זהות אחת, נכון? זה קשור למושג תפיסת הייחוד. אז כשאנחנו מדברים על השינויים ברובד הזה, ברובד של השמות, ברובד של הכינויים, אני רק מציין שיש שינויים ברובד עמוק יותר, שהם שינויים בשורש ההוויה, זה שינויים בצורת השפע וההתגלות, האלוהות בראשיתה, במקור. אז זה כבר קשור למושג הכתר, זה קשור למושג השינוי בתפילה, פה זה פחות קשור לשינוי בתפילה, יותר שינוי בהנהגה ובהופעה. טוב, אז אני אומר, באמת, אפשר לקרוא פה המון, כי הבחירה שלי להתחיל לקרוא מפה היא לנסות לתמצת את זה. אני לא בטוח שזו בחירה נכונה, יכול להיות שזה היה אפשר לפני או אחרי, אבל בכל זאת בוא נתחיל. ואחר שהדעת הזה הודיעך בפירוש המשל שהזכרתי למעלה, דע כי כשהשם יתברך מתראה בפני האומות, הוא כדמיון המלך העומד לפני השרים, ולפני כל עבדיו, שהוא עומד מלובש לבושי מלכות ולבושי מלחמה, כמו שהודענוך למעלה, ואינו נראה לפניהם זולתי במלבושיו ותכסיסיו. לפיכך אין השם נראה כלל לאומות העולם, לפי שרוב הכינויים, המלבושים, מכסים אותו, מעלימים אותו מהם. זאת אומרת, דווקא הלבוש, דווקא ההופעה העשירה, דווקא ההופעה המפוארת, פה התפארת, זה מלשון פאר, פוארות, הסתעפויות, הרבה רבדים שיש עליו, דווקא זה משוייך להסתרת האלוהות. כלומר, כל הופעה עשירה, כל הופעה מלאה, יש בה דואליות. מצד אחד היא מאוד מאוד משקפת המון רבדים באדם. וואו, הוא גם מתמטיקאי, והוא גם לוחם, והוא גם פיזיקאי, והוא גם אומן, והוא גם... וואו, מדהים, עשיר, מרגש, יפה. אבל באיזשהו מקום זה מעלים איזושהי נקודה מאוד חשופה, מאוד ראשונית, נקרא לזה את הפגישה עם הבן אדם עצמו. פגישה עם האישיות הנקייה שלו, נקרא לזה ככה. ולכן, פה אנחנו רואים את הקשר, מה שנקראתי לזה הסוציו-פוליטי, לאלוהות. אומות העולם, מה שהוא קורא לזה השרים פה, תופסות את האלוהות בצורה דווקא העשירה והמרובדת שלו. ולכן מתאפשר כמה דברים. אחד, מתאפשר תפיסות שונות של אלוהות, וזה סבבה. אחד יתפוס אותו כאיש מלחמה, ואחד יתפוס אותו לא יודע מה, שופט, ואחד יתפוס אותו כבעל חסד, ואחד יתפוס אותו כחיוצא בזה, וזה, כפי שנראה בהמשך, קיים לעד. כלומר, הרובד הזה באלוהות וההשלכה שלו על הפוליטיקה העולמית, זה לא דבר שהולך להשתנות. מי שהרבה מתעסק עם זה, זה מניטו. הרב יהודה ליאון אשכנזי מתעסק הרבה בזה ביחס לשערי הוראה, ובכלל, ביחסים בין גילוי האלוהות והאומות. אוקיי? אז זה נקודה ראשונה. בסדר? זה ברור המקום הזה? ההשלכה בין הלבושים לבין הפוליטיקה. שורש האליליות? מה? איזה שורש האליליות? כן, אבל יש רמות שונות של לילות. יש לילות שזה הכוונה פוליטאיזם, במובן הזה שיש ריבוי פנים באלוהות, וזה עדיין לא עבודת כוכבים ומזלות. וכמו שהרמב"ם שם אומר במפורש, בפרק א', הלכות עבודה זרה, ויש דברים שהם יותר חמורים. פה לא מדובר על הדברים החמורים, כן, הוא מדבר בהמשך שיש אפשרות שהלבושים האלה דבקים בכנסת ישראל, טוב, אנחנו קצת מקדימים את המאוחר, אבל הם דבקים בליבה, ואז למרות שנשארים כלבוש, הם עדיין הופכים להיות לבוש של במשל, לבוש של המלך. דהיינו, לבוש שלמרות שהוא מגלה ומסתיר, הוא עדיין דבוק, הוא לא מפריד.
לגמרי. הוא לא יוצר דמות שקרית מדי, נקרא את זה בשפה של הפסיכולוגיה. אתה לא, מישהו, המארז מתחפש לרב, זה פער גדול מדי. אבל מישהו, שיבי בוחר מתחפש לרב, זה לא פער גדול. יש צד שהוא רב, בסדר? נגיד. אז יש צד שגם הלבושים המסתירים נדבקים חזרה בליבה, ואז הם משנים את המשמעות והתפקיד שלהם. אוקיי? שאלה. כן. כשאמרת שיש גילוי אותנטי, אז אנחנו רואים כמה לבושים. נכון. בעצם, קצת להגיד שיש חיסרון ללקות. שאנחנו מקבלים את בארומיה, נכון, אנחנו נדבר על זה, הזכרתי את זה בהקשר למידי המלך החדשים, ולתפיסה שאין רואים את המלך שהוא עירום, מה שהמשנה אומרת, נכון, אנחנו נדבר על זה, נגיע לזה. זה עוד רגע. וכשהשם יתברך עומד עם קהל ישראל, ראו הוא עומד עמהם כמלך עם בני ביתו. כן, אז אנחנו רואים שיש רובד אלוהות, שהוא רובד אינטימי יותר. הוא מסיר ממנו קצת מלבושיו, כמו שדרך המלך להסיר קצת מלבושיו בהיותו עומד איתו, כן, ובלי חליפה ובלי כובע, נגיד, כן. אולי עם חולצה, עם חציים, בלי חליפה, בלי כובע, אולי נעלי בית. בסדר? וזהו סוד, 3 פעמים בשנה ייראה כל זכורך את פני השם אלוהיך. אז שימו לב איך הוא קורא את הפסוק. יש אפשרות לראות את אלוהים. מה הכוונה לראות את אלוהים? ודאי שאין הכוונה גשמית, אבל כאן הכוונה לראות אותו עם פחות מלבושים. זה נקרא לראיית הפנים. ברוך עשה, כשם שהוא בא לראות, כך הוא בא לראות. זאת אומרת, יש מפגש חשוף יותר, באופן יחסי, חשוף יותר, בין האלוהות לבין האדם. דווקא בגלל שזה נעשה במרחב אינטימי. בסדר? כאן אתם רואים שיש גם שמות שקוראים לאלוהות רק במקדש. נכון? זה מובן, הרעיון הזה. אוקיי? אריזל מפתח את זה גם כן בגישה שלו, למשל באריזל, שער מ"ב כמדומני, יש את הבית והשדה והחדר וכן הלאה, יש מרחבים שבהם האדם נמצא, והגוף, יש נשמה, ומסביבה יש נפש ורוח וגוף ובית ושדה, זה גם באופן אחר קצת, אבל הרבדים האלה. עכשיו זה רק לא רבדים באלוהות, זה רבדים בכלים, או רבדים במרחב ההתגלות. פה יש הקבלה בין הרבדים האלוהיים לרבדים במרחב ההתגלות. בסדר? וזהו סוד, כן. כלומר, הוא חזק כשם שהוא, כן. וסוד גדול רמזו בכאן, וזהו סוד הכל חייבים בראייה. כן? ואף על פי שהשם יתברך אמר הכל חייבים בראייה, מכיוון שזה הקשר המהותי, זה לא מצווה נקודתית, אלא זה קשר מהותי, קשר אינטימי, קשר מהותי בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. ואף על פי שהשם יתברך הוא מתייחד עם ישראל במקדש, הוא מסיר קצת הכינויים שהם מלבושיו, כאומרם בעניין שם המפורש במקדש ככתבו במדינה בכינויו, אז אנחנו רואים שגם בתוך ארץ ישראל אנחנו מבדילים בין צורות שונות של פנייה ותפיסה אלוהית דרך השמות. בראי ישראל רואים אמיתת שם הוויה יותר משאר האומות, ועל פי כן עדיין הוא לבוש קצת המלבושים והכינויים, והטעם לפי שאין כל ההמון ראויים להגיע למיתתו של השם הוויה יתברך, ואינם יכולים לדעת תכלית עצומו. זאת אומרת, גם במקדש, שזה מהלך יותר אינטימי, עדיין זה לא אינטימי לגמרי. אז אנחנו רואים עוד פעם שגם יש פוליטיקה בתוך עם ישראל. בסדר? עד כאן בסדר? כן. מה הכוונה שבמקדש ככתבו? אני מבין שבמדינה ככינוי, כינוי כלומר לא הוא עצמו, אלא רק כמו, אני לא יודע בדיוק, מכיוון שיש בזה הרבה מחלוקות בראשונים, מה הכוונה, אבל בגדול, כמו שאתה קורא שם הוויה, אתה קורא שם אדנות. אתה רוצה לומר שם הוויה, אתה אומר שם אדנות. אז אתה לא קורא אותו ככתבו, נכון? כלומר, הכוונה אבל לשם המפורש. אני לא יודע. יש בזה הרבה דיונים בראשונים. מהו השם הנהגה במקדש? רוב הראשונים טוענים שזה בכלל שם י"ב, שם של ברכת כהנים. לא ברור בכלל. גם מושג שם הוויה, כשמסתכלים בראשונים, הוא פחות מרכזי מאשר בקבלת הראשונים. כלומר, בראשונים הכוונה בחז"ל ובפרשי חז"ל, תקופת הראשונים. אנחנו לא רואים דיבור ישיר על שם הוויה, אנחנו רואים דיבור על שמות, מה שאנחנו קוראים צירופים. שם י"ב זה לא שם, זה צירופי שמות. שם י"ב זה צירופי שמות. שמות האלה נזכרים ברש"י, רש"י מפרש אותם. תקופת בעלי התוספות, תקופת קבלת חסידי אשכנז. גם כן זה התעסקו עם זה הרבה. פה זה לפני גירוש ספרד, כן, אבל הוא כן מדבר על שם הוויה כפשוטו. אני לא יודע למה הוא מתכוון. אין בספר הזה בכלל
כמעט בכלל, סליחה, מעט מאוד, פעמיים, צירופי שמות. זה אומר משהו, תפיסה אחרת של שמות. לעומת זאת, קבלת חסידי אשכנז, טונה של שמות. זה צירופי שמות. נשמע כמו שההמון לא ראוי להגיע לזה, אבל יש יחידים שיכולים... כן, עוד שנייה, נכון, אבל עוד בפסקה הבאה, כן. אבל כשהשם יתברך מתייחד עם צדיקים וחסידים, אבות העולם והאיתנים, אז הוא מסיר ממנו כל הכינויים, ונשגב השם לבדו, ונמצא השם הוויה יתברך עומד עם ישראל כמלך שפשט כל מלבושיו ומתייחד עם אשתו. אז יש משפחה ויש אישה, זה זיווג, זה ערום. אוקיי? וזהו סוד. שנייה, אני אסיים את הפסקה, וזהו סוד שוב בנים שובבים, נאום השם, כי אנוכי בעלתי אתכם. הוא אומר, ורסתיך לי לעולם. כלומר, איך הרב קורא את הפסוקים האלה? ספציפית, על סיטואציה מסוימת. לא כללית על עם ישראל, נכון? הוא לומד אותנו גם תנ"ך, נכון? שערי הוראה יכול ללמד גם איך לקרוא בתנ"ך, בהשקפה של קבלה או נבואה, איך שתרצו, בסדר? הוא אומר, כאנוכי בעלתי אתכם, מדובר על ייחוד מסוים. ורסתיך לי לעולם, מדובר על ייחוד מסוים, על ייחוד שהמלך בלי מלבושים. כך כמו שהמלך פושט מלבושיו ומתייחד עם אשתו, כך שהמלך יתברך פושט כל הכינויים ומלבושיו ומתייחד עם ישראל, עם חסידיהם הפרושים והטהורים. כן. אם כל עם ישראל מגיע כאילו מבחינת בנים. משפחה, בנים, כן. ועוד משהו לראות יש באמת משהו שלא מסתכל לעולם, מסתכל לעולם מבחינת הרוסים. אבל מצד שני באירוסין יש משהו יותר מנישואים, יש בזה כל מיני נקודות, כן. אבל פה הוא לא נכנס למילה ורסתיך, הוא רק בא להגיד שזה קשר נישואים. הוא רוצה להגיד שאנוכי בעלתי בם והרסתיך לי לעולם זה קשר נישואים. זה לעניינו, מה שהוא רוצה להגיד. המשל הזה מופיע גם שוב בשערי צדק בצורה באיזשהו מקום יותר ספרותית, מי שרוצה שיחפש אותו שם. בכל מקרה, אני רוצה להדגיש פה כמה נקודות. יש הלכה, סליחה, לא הלכה, יש הנהגה שכשאיש מתייחד עם אשתו לא מדברים. בזמן הביאה עצמה לא מדברים. למה? השאלה היא מה שקורה שם זה דבר שפתי, זה תקשורת שפתית, כלומר תקשורת שעוברת דרך קוגניציה, דרך פורמליות, דרך איזשהו מבנה הכרתי, או שמה שקורה שם הוא מעל מבנה הכרתי. זה קשור למושג של צניעות. מה זאת אומרת? צניעות, במובן העמוק של המילה, זה זה שאנחנו מסתכלים על משהו שהוא לא במקומו. כשאיש מסתכל, למשל, כשאדם מסתכל על דבר הוא צנוע, למשל מסתכל על איש ואישה מקיימים יחסים, אז מה שהוא רואה זה לא מה שקורה. כי מה שקורה הוא לא ניתן לתוך תבנית שאפשר לראות או להבין במילים, ובטח שלא בראייה של עיניים. זה מובן הנקודה הזאת של הצניעות? צניעות זה לא משהו רע שאסור לראות, זה פשוט שאתה עומד בפוזיציה, בהיקף, במעמד, ברובד, אלוהי, כמו שקראנו לזה, שאם אתה מסתכל ממנו על נקודה אחרת, אתה לא רואה באמת מה קורה שם, ואז בעצם אתה מחלל אותה. כי מה שאתה רואה זה משהו מכני. כי זה מה שאתה יכול לראות בעיניים. וגם מה שקורה בין בני הזוג עצמם, הוא לא קוגניטיבי, הוא לא תוכן. לכן השפה, שוב, זה לא הלכה, זה הנהגה, שלא מדברים. כשהדבר דומה, אנחנו מוצאים אצל כהן גדול, נכון? כהן גדול ביום כיפור, הוא מתפלל את התפילה, מתי? כשהוא יוצא מקודש קודשים. נכון? וידוע לנו שבנביא חדר המיטות נקרא קודש הקודשים, שם אצל יואש. כתוב שהחביאו את יואש בקודש הקודשים. בחדר המיטות. אז איך חדר המיטות? הטליה שם רצחה את קודמי המלוכה, מה היא רצה, לא חיפשה מתחת למיטה, אז מפרשים אומרים שהחביאו אותו בקודש קודשים, לא נכנסה לקודש קודשים. בסדר? אז יש נקודה של ייחוד שהיא נורא נורא עמוקה, שהיא כבר מעבר לשפה. היא ערומה לגמרי. עכשיו, זה דבר מרתק, כי יש פה משהו שאני לא יודע מי העיר, אתה הערת נראה לי, שיש בזה משהו דווקא ריק כזה. זה הנקודה שרציתי לחדד לגבי בגדי המלך החדשים. נכון, בגדי המלך החדשים זה סיפור של גויים, זאת אומרת, והם צודקים, זה אמת, זה לא גויים פיכס, זה לא במקום הזה. מבחינת תפיסת האלוהות שלהם, הפשטת המלך היא ביזוי של המלך. ולכן הגויים תופסים את
אומות העולם תופסות את האלוהות כמלובש. אבל אסור לקיים יחסים עם בגדים. שוב, לא בדיוק איסור, הנהגה. בסדר? מקובלים בכלל מקפידים על זה. למה? עוד פעם, השאלה מה קורה שם. מה שקורה שם זה חיבור שהוא מעבר ללבוש. לבוש זה יכול להיות שפה, זה יכול להיות תודעה, זה יכול להיות איזשהו ממשק שיוצר מערכת יחסים. זה מובן? אבל ייחוד זה משהו חשוף נורא. קשה לדבר על מושג של מערכת יחסים בתוך ייחוד. אפשר לדבר אם רוצים, אבל כדי לחדד, מה? כי יש שניים. כי כן, אין פה אינטראקציות במובן הזה של יש איזושהי מערכת שמסדירה את האינטראקציות. בסדר? לכן זה דבר מאוד מאוד סודי, דבר מאוד מאוד אינטימי. מהותו, רק בגלל שאנחנו מתביישים מזה, כי אנחנו אנשים תרבותיים ולא חיות. כן? מהותו, זה דבר סודי ודבר אינטימי. כן. אבל באמת יש גילוי של חיסרון. בתפיסה של שערי ההוראה לא. לא. נכון, זו תפיסה אחרת. בהחלט אמרתי, יש גם תפיסות ביהדות שככל שהאלוקות היא יותר מלאה, יותר עשירה, אז היא יותר שלמה. פספסתי אולי אפשר לקשר לכך שראייה משנה את המציאות כמו פיזיקה קוונטית, יכול להיות, אתה על הצניעות. הצניעות. נראה לי, אם הבנתי נכון את ההערה. כן, כן. אתה רוצה להגיד משהו על זה? טוב. לא יודע, חשבתי אולי מה אתה אומר? אני אומר, עם העניין של הראייה... לא שומע אותך טוב. אולי אני לא דבר? טוב. אני אומר, אולי הבעיה בראייה הלא צנועה זה לא רק שאתה רואה משהו לא אמיתי, אלא שאתה גם גורם למציאות להיות שונה, במידה מסוימת. כלומר, כן. אתה מפריע לאיזושהי הוויה מסוימת שהיא נכון. מטאפיזית, ואתה מקריס פה את האירוע כן. כן, זה נכון. נכון, אני דיברתי על הצופה. אתה מדבר על הפגיעה שהצופה פוגע בנצפה. נכון. התפיסה של, לפחות של פעם הייתה, שיש גם אור היוצא מהעין. ככה הייתה התפיסה פעם. מבחינה פיזיקלית, הם חשבו שהעיניים רואות כי הם יורות איזשהו קרן, כן? ואז הקרן חוזרת, זה ככה אדם תופס, כמו כזה עטלף רק עם עין. בסדר, פחות מבחינה פיזיקלית לא נכון, אבל תפיסה גם אצל הארי היא כזאת, שנקודים, אורות הנקודים, אורות שיוצאים מהעיניים, והם יכולים לשבור ולהישבר, כן? נכון. עכשיו תראו משהו מעניין, ממשיך. וזהו סוד, פשטתי את כותנתי, הכרחה אלבשנה. מי אומר את זה? פה, בספר שערי ההוראה. מי אומר את הפסוק הזה? הקדוש ברוך הוא אומר את זה. מה אנחנו קוראים בדרך כלל את שיר השירים? שמי אומר את הפסוק הזה? הראיה, ומי זה הראיה? כנסת ישראל. הוא קורא הפוך את שיר השירים. למה? כי זה השכינה, זה חלק מהאלוהות. שכינה, חלק מהאלוהות. הקדוש ברוך הוא, לא ברור מי זה הזכר, בסדר? אבל פה הוא מתייחס לזכר כעם ישראל. תראו, פירוש פסוק זה, היה הקדוש ברוך הוא מתרעם על ישראל. הוא אומר, פשטתי את כל אותם הכינויים הנקראים כותנתי. כלומר, הגעתי למצב חשוף. כדי שלא יתאחזו בישרי אומות העולם. אמרתי, עזבו, אני כל כך לדבר דיפלומטית. אני רוצה לדבר עם הילדים שלי. בלי, לא דיפלומטית, כן? יש אנשים זרים, אתה מדבר בכבוד, אתה לא עושה צחוקים, אתה לא משתתן, נכון? אתה נמצא באיזשהו מקום רשמי יותר, בסדר? בצדק. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אני חשפתי את עצמי. ודרך אגב, גם בטיפול זוגי, אנחנו יודעים שאחד הדברים שהכי גורמים לקריסה של המערכת הזוגית, זה שאחד נמצא בעמדה חשופה והשני לא קולט את זה. או אפילו, לא רוצה להגיד, מנצל את זה, כי זה לא בזדון, אבל לא יודע, תקראו לזה איך אתם רוצים. כאילו, פוגע בו. אם אנחנו רבים, נניח התווכחנו, אתה אמרת ככה, אני אמרתי ככה, תוציא כסף, לא תוציא כסף, רבים, אני אמרתי, אתה בזבזן, אתה אמרת לי קמצן, לא נעים, לא נורא. רוב האנשים עוברים את זה. למה? כי שנינו היינו בעמדה של הוצאה החוצה, של לבושים. בסדר? שנינו, אני לבשתי את לבוש הקמצן, הוא לבש את לבוש הבזבזן, לצורך העניין. בסדר?
אבל אם הוא בא אליי ממקום חשוף, ואני נכנסתי בו, אז זה מנתק את היכולת ליצור אימון וקשר. הוא אומר, אני לא רוצה לחשף יותר. ואז כבר אין פה ייחוד, לא יהיה פה ייחוד. אז זה ההתרעמות, מה הוא אומר? אני הגעתי למקום שלא התאחזו בישראל אומות העולם, ונשארתי עם ישראל לבד. שאתם מבינים גם את הסיפור של עבודה זרה, ברמה התרבותית, שמופיע הרבה בתנ"ך, על מה הקדוש ברוך הוא מתרעם? למה הלכתם, זניתם עם, כן? תמיד יש את המשלים האלה, נכון? הנביאים תמיד ממשילים את הקשרים התרבותיים לקשרים מיניים, כביכול. הלכתם זניתם עם כל חזקאל שם חריף מאוד בעניין הזה, נכון? אז הוא אומר, אני באתי להתייחד איתכם, ואתם אמרתם, בלגן מיני עשיתם, כאילו, לא כיבדתם את האינטימיות. הכנסתם דברים אחרים. שלא יתאחזו בישראל אומות העולם, נשארתי עם ישראל לבד, מדוע אתם חוטאים ורוצים שאחזור ללבוש אותם הכינויים, יתאחזו ישראל אומות בהם, ויוליכו אתכם בגלות. כלומר, שוב אתם רואים שהעניין הפוליטי-מדיני, הוא קשור בעניין האלוהי, והוא קשור בעניין הלאומי. כי כמו שיש בית, ולא מתייחדים עם מישהו בגינה, אז ככה גם אם אתם מתלבשים, אם אתם רוצים שבייחוד יהיה לבוש, אז גם ממילא יהיה גלות. אתם רואים את הריבוד הזה, כן? לא, לכן יש השפעה לתפילות חול, לעומת תפילות הארץ ישראל, תפילות אחרות, הכל, הרבדים האלה מופיעים בהרבה הרבה הרבה הופעות. זה ברור מה שאני אומר? אוקיי. וכך אמר, פשטתי את כותנתי, וחזר ואמר, רחצתי את רגליי, חכה את ענפם, כלומר, רחצתי את השכינה, הנקרא אדום רגליי, מתינוף ארץ העמים, כן, קמה מדינת ישראל, מה שתרצו לקרוא לזה, לא יודע מה, עלינו לארץ, קמה בית המקדש, כל דור וזה, כן, היה איזושהי התרחקות מהמרחב הלא אינטימי, שהוצאתי אותה מן הגלות שגלתה עם ישראל, ואך אתם גורמים שהוליך אותה בגלות עמכם בארצות העמים, והתענפו אותה בתומותם, וזה זאת רחצתי את רגלייך, חכה את ענפם. אם כן, התבונן, כשהלכו ישראל בגלות בבל, לבש השם, הוויה, 30 הכינויים, שם הכותונת, ואז נתאחזו באומות. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לראות בגלות את האלוהים, מבלי הפרספקטיבה התרבותית של אומות העולם. אני יכול להגיד לכם שגם היום לא יצאנו מזה. הרבה מאיתנו, כולל יהודים דוסים, יראי שמיים, רואים את אלוהים קצת כמו שהנוצרים רואים. קצת כמו שהמוסלמים רואים, או קצת כמו שאפילו עובדי עבודה זרה רואים את האלוהים. הם חושבים שזה יראת שמיים, אבל כן. למשל, תפיסות של חסד מוגזם לגבי האלוהות, למשל, תפיסות של משפטיזציה של האלוהות, למשל, תפיסות דתיות. החרדים רואים את האלוהות כאל דתי, נכון? אני לא חושב שהאלוהים הוא אל דתי, הוא אל לאומי. אל דתי זה אומר שהמערכת היחסים שהקדוש ברוך הוא עם ישראל עובר דרך התורה. בלי התורה אין מערכת יחסים. כאילו הוא בא להגיד שהנישואים זה כתובה. נכון? התורה נמשלה לכתובה במדרשים, נכון? זה מדרש מפורסם, שירים של אברהם פריד גם. לא זוכר אותם טוב, בסדר. בכל מקרה, כזה, בכל זה, היה ספר כאילו שמשנה שבר, כדי שכאילו יגיד לא נשואים, אז היא זנתה, אז כאילו זנתה, יש במדרשים הרבה. בכל מקרה, זה כמו להגיד שמה מהות הנישואים, מה מהות הקשר בין האיש לבין האישה, במשל, כן? החוזה. תפיסה מסוכנת מאוד. זה לא נכון. אבל הרבה תפיסות כאלה. עכשיו, למה זה? כי אנחנו בגלות, במקום העמוק של המושג גלות. וחלק מזה זה להפשיט לבושים של התורה, נדבר על זה הרבה, נכון? שאנחנו חושבים שהם תורה, לא מהות התורה. אז האדם שנמצא בגלות, הוא לא יכול לראות את אלוהים, לכן מלכה ושריה בגויים אין תורה, ולכן בחוץ לארץ פטרו מן המצוות, ונציבו לך ציונים, וכל הדברים האלה. למה? כי ברגע שאתה חי בתרבות אחרת, אתה תופס את האלוהות דרך הלבושים, זה יכול להיות אלוהי ישראל, אבל אלוהי ישראל הוא כבר לבוש בלבושים, זה מה שהוא אומר פה. כן? איך בגלל, הוא כותב פה רוצים שיחזור לפגוש אותם הכינויים ויתאחדו שרי עובדי גילולים בהם, כלומר, איך זה שהוא לובש אותם יגרום לזה שהעובדי גילולים. זה כי זה היינו הך. לא, ואז הם יגרמו לגלות. זה היינו הך, זה היינו הך. ברגע שאני, אם אני נכנס לבית עם מעיל ומטריה, אז אני לא בבית במובן מסוים. זאת אומרת, מישהו תרגיש בבית, נכון? אתה אומר שתרגיש בבית, מה אתה מתכוון? תוריד את המעיל, זה תרגיש בבית. הוא לא מרגיש בבית. הוא מדבר איתך בשפה של דיפלומטית, הוא מטריה פתוחה ומעיל עם מגפיים.
אז זה כבר לא בית. כלומר, הבית זה לא רק הקיר, נכון? בסדר, זה הכל משל, המשל לא מדויק לנמשל. בסדר, מערכת יחסים שאנחנו יוצרים, כשאנחנו עושים שיתוף, כשאנחנו מלבישים ולבושים, אז היא מערכת יחסים כזאת שגורמת לאלוהות להיות אלוהות משותפת, זה מה שהוא רוצה להגיד. כלומר, אלוהות אוניברסלית יותר, בשפה יותר מודרנית. האם האלוהים הוא אוניברסלי? יש ממד כזה, נכון? בהחלט יש ממד כזה, וזה חשוב, והמשך נראה למה זה חשוב. אנחנו לא באים לחתוך את זה. אנחנו לא אומרים, לא, אין לבושים, אסור שיהיה לבושים. זה חלק מהתורה. הכינויים, כפי שהוא הסביר בתחילת הספר, הם חלק מהתורה, הם חלק חשוב מהתורה, הם חלק מהקודש. באיזה אופן, כמו שהסברתי, לגבי מושג הדבקות מקודם, כן? אנחנו לא באים לחתוך אותם. אבל גם כן שאלה, כמו שאמרתי בהקדמה היום, השאלה באיזה מרחב אנחנו משתמשים בהם. ושוב, השלכה לגבי תפילה. באיזה מרחב אתה משתמש באיזה שם. אוקיי? כלומר, בעצם הלבישת לבושים מוציאה את זה מהמרחב האינטימי, ואז כאילו אתה לא נמצא לבד. נכון, ואז כבר זה לא מרחב אינטימי. ואז זה לא ארץ ישראל, זה לא בית מקדש, זה סוג של גלות, וזה אלוהות אוניברסלית. כלומר, בעצם היציאה מהמרחב האינטימי זה כבר גלות? במובן מסוים, כן. זה מה שמתכוון פה? כן. ולכן צריך להגיד כזה דבר. יש רש"י, שמע ישראל, רש"י על שמע ישראל. אלוהינו שהוא עכשיו יהיה אלוהי האומות. משמע שכרגע אלוהי האומות זה לא האלוהים שלנו. נכון? רש"י על פסוק שמע ישראל. שמע ישראל השם אלוהינו, השם אחד. מפרש רש"י, שמע ישראל השם שהוא אלוהינו עכשיו, יהיה לעתיד לבוא אלוהי האומות כולם. אז מי זה אלוהי האומות כולם? יש אלוהים אחר, יש לנו שניות, אנחנו לא מאמינים בייחוד השם. ברור שאנחנו מאמינים בייחוד השם. אז מה הכוונה שהוא לא אלוהים של האומות? יש אלוהים אחר? לא הכוונה שיש זהות, אלוהות אחרת, ישות אחרת כביכול, כן? אלא זה תפיסה אוניברסלית של אלוהות, זה אלוהות לבושה בלבושים אחרים. ממילא זה נראה כמו משהו אחר כבר. ותזכורת פה בגילוי ענקי והשכינה. אבל לעצמה לבוש לפני. זה לא מדויק, כי השכינה היא בתוך עולם האצילות, השכינה היא לא לבוש. לא לבוש בדיוק. הכינויים הם לבושים, הכינויים מחוץ לעולם האצילות, הם בהיקף יותר מורחק בעולם האצילות. זה נכון שיש דינמיקה שהכינויים יכולים, כפי שראינו, להידבק בשכינה, והשכינה יכולה להתלכלך, כי סוף עולם האצילות, או מדרגת המעבר בין עולם האצילות לעולמות ביאה, היא מדרגה שהיא דינמית, כלומר זה יכול לרדת ולהתלכלך. רגליה יורדות מוות. הסוף של האדם יכול להיות שקוע בבוץ כביכול, כן? נחש כרוך על עקבו, אפשר לפגוע שם, עקב אכילס, כן? גם בתפיסת האגדות היווניות, יש מקום שהוא מצד אחד קשור למציאות והוא רגיש עליה, הוא יכול גם להתערבב איתה. לא, כי שם הוויה זה השם הנקי, אדרבה, לכן הוא מביא את כל הסיפור. זה הכוונה פה. שם הוויה הוא השם הערום. עכשיו, באיזה מובן הוא ערום? במובן שהוא... מה? לא, הוא רק אומר איך מופיע הגלות. נכון. מה זה הגלות? מה זה הנפילה? אחרי שהתחתית של עולם האצילות נופלת. לא כל עולם האצילות נופלת. הלוקות בעצמה לא מתרסקת ומדרגת הקשר למציאות היא זאת שנפגעת. גם כשאנשים מתגרשים, חס ושלום, לא עלינו, הם שניהם נשארים בני אדם טובים. בסדר? הזוגיות שלהם נפגעת, הבית שלהם מתפורר. זה מדרגות יחסיות, בסדר? הן מהותיות, הן חשובות, הן יקרות, הן לא... יכול להיות שהן אפילו מייצגות יותר ממה שהם שניהם בעצמם. השלם גדול מסך חלקיו. יכול להיות שהבית הוא גדול משני אנשים שבו, שזה השכינה שעולה לכתר. הכל טוב, אבל זה עדיין לא הדבר בעצמו, בסדר? אז רק מה שקרה, הוא רוצה לשים את זה על יחזקאל, הוא רוצה להראות לכם את זה בפסוק של יחזקאל, זהו סוד באו גויים בנחלתך, שימו לב שבאו גויים בנחלתך, זה גם פשט, נכנסו גויים גבולות, כן? וגם התלבשה האלוהות בתפיסות אוניברסליות. אז חשוב לי להדגיש את זה, יש אלוהים אוניברסלי, אבל לפי דעת שער האורה, זה מאוד חשוב להבין את זה. התחלתי להגיד את רש"י ואנחנו במקום אחר. לפי דעת שער האורה, היחס שלנו לאלוהים האוניברסלי הוא יחס נחות יותר. שלא כמו, יש דעות ביהדות שחושבות, אדרבה, היחס האוניברסלי הוא יחס עליון יותר. זה בעצם העניין של הבאים הוא השם אחד, שמו אחד, זה דבר נחות? לא, הוא יהיה אחד שם אחד, זה אני לא יודע, שמע ישראל, דיברתי על רש"י שמע ישראל.
יש התפשטות של המדרגה האינטימית, עתידי ארץ ישראל שהתפשט על כל הארצות, יש התפשטות של המדרגה האינטימית החוצה. איך עושים את זה בלי שזה יהרס? זה באמת העבודה שלנו בעולם. איך אתה יכול ללמד סוד בחוץ? איך אתה יכול ללמד סוד אנשים שלא ראויים? איך אתה יכול ללמד תורה למישהו שלא ראוי? פעם היה הרבה יותר, רבן גמליאל גם חשב ככה, נכון? שם חרב בבית המדרש. זו שאלה מאוד גדולה, מערכת הגבולות היא שאלה מאוד מאוד גדולה, זה כוונות המזוזה. אתם רוצים כוונה פשוטה למזוזה? דיברנו על זה בשער השם שדי, במוקלט בספוטיפיי ובשאר האפליקציות. השם שדי הוא שם של גבולות, שאמר לעולמו די. הוא גם שם שמנהיג שפע, כמו שד, שהוא שופע, אבל הוא גם, לכן, יש במדרשים שהוא שם של שפע, שדי באלוהיתי לכל בריאה, הוא מספק. מה? כן, הוא מספק שפע, הוא מפרה, אבל הוא מפרה עם משמעות של גבול. זה הפריה עם תודעה גבולית. אתה יוצא, לכן לאיפה המספונה המזוזה, זו שאלה, יש מנהגים שהיא ישרה, יש שאלות, כן? יש בזה כל מיני מנהגים מייצגים את המעברים. הגבול והמעבר. במעבר אתה צריך מצד אחד לעבור ממשהו, ואז אתה רוצה להשפיע אותו גם החוצה, ומצד שני אתה לא רוצה להשפיע אותו בצורה גדולה, שתצא עם תחתונים החוצה. אז זה הכוונה ששמים יד על המזוזה. כשאתה נכנס לבית כנסת, אתה מתכוון להשאיר את העולם בחוץ. ושאתה יוצא בבית כנסת, עוד פעם שם יד על המזוזה, אבל אתה מתכוון הפוך. להוציא את החלקים שיכולים לצאת, לא את החלקים שיהרסו. חלקים שיכולים לצאת החוצה, יש חלקים שיהרסו. מה זה החלקים האלה באופן ספציפי? זה כל בן אדם בעולם שלו. זה שאלות מאוד גדולות. שים מזוזה בכל חדרים, חוץ מחדר שלא חיים בו, שאין בו חיים של בית. הוא לא משמש למגורים. כלומר, הוא לא חלק מהמעטפת של המדרגה האנושית. מחסן. בבית מדרש כן שמים, אבל בבית כנסת לא. כן, בסדר, יש בזה דיונים מאוד מאוד גדולים. מסכת פסחים גם, שם מסכת סוכה. סוכה לפסחים. טוב, אז באו גויים נחלתך, ואז גלו לבבל, וזהו, ויהי ב30 שנה. כלומר, איך ספר יחזקאל מתחיל? שזה ספר של גילוי האלוהות בגלות, נכון? יחזקאל זה נבואה בבבל, בסדר? אז מה הוא אומר? ויהי ב30 שנה. מה 30 שנה? שנה ללשון שינויים. ראינו שכינויים זה שינויים. עוד שניה נתייחס לשאלה. ראינו שכינויים זה שינויים, שזה עוד עניין בתפיסת האלוהות האוניברסלית. כשאנחנו מדברים על אינטימיות, אינטימיות זה ייחודיות. זה המושג של אינטימיות, דבר אישי. בתרגום המילה אפילו, כן? כשאני אומר, יש לנו קשר אינטימי, היום משתמשים באינטימיות הכוונה לקשר מיני, זה לא בהכרח הכוונה, כן? אינטימי הכוונה קשר אישי. אישי זה דבר ייחודי. אתה לא יכול לדבר, יש לי קשר אישי עם 3 אנשים ביחד, זה כבר לא קשר אישי. בסדר? אז לכן השינויים והאוניברסליות הם הולכים ביחד. כלומר, כשאתה מדבר על עניין אוניברסלי, בהכרח אתה מדבר על ריבוי פנים. אחר אתה מדבר על פלורליזם מסוים באלוהות. בסדר? וזו מדרגה נכונה, אבל לא באינטימיות, בסדר? אחר כך נראה איפה היא נכונה ולכן כשיחזקאל הנביא מתנבא בגלות, הוא אומר, והיא ב30 שנה, והיא בתוך, מה זה והיא ב30 שנה? הוא היה בתוך מרחב של הכינויים, 30 כינויים, 30 שינויים, כך הוא פגש את האלוהות. ולמה זה והיא? הוא אומר פה, אז ואי. כשהשם מתלבש כל הכינויים המלבושים, וירדה שכינה לבבל, כאומרו, ואני, שזה שם המלכות, ואני, בתוך הגולה, הנהר כבר. כל זה בגלות. כן, שנייה נתייחס למה שכתוב פה, ונסיים. אלוהים אוניברסלי, הכוונה להתפשטות בצורה לבוש. לא, אלוהים אוניברסלי, הכוונה הפוך. התלבשות מאוד מאוד גדולה. התלבשות של המון המון תרבויות על האלוהות. יש בזה משהו מרגש וחזק, חשוב לי כל פעם להדגיש, אני לא אני ולא הספר באים לזלזל באופן הזה של האלוהות. התפשטות החוצה? לא, יש התפשטות מהגרעין פנימה, וזה כמו שאמרתי, עתידה ארץ ישראל פשוט לכל הארצות. או כמו שאומר רש"י, שאלוהים שהוא שלנו יהיה אלוהי כל האומות, וזו שאלה גדולה איך, לכן התחלנו לדבר על מזוזה, כי אין הכוונה שיהיה אלוהי ישראל, אחרת, מה בדיוק הכוונה? נכון? ברור שיהיה אלוהי ישמעאל, הוא יהיה קצת שונה, או לבוש בלבוש שונה, מאשר אלוהי ישראל, אבל איך זה יהיה? לבוש מפריד, לבוש מחבר, את זה נראה בהמשך. איך הלבושים יכולים להיות לבושים שהם דבוקים, למשל האור, כן, לבושים רבים, כן, נכון, לבושים רבים, נכון. בשביל הגויים, כיום, בשביל אומות העולם, פגישת האלוהות בהתרחבות עם לבושים רבים היא אכן התרחבות, כלומר, הם תופסים אותו גדול יותר, אללהו אכבר, תופסים אותו גדול יותר.
בסדר? זה מימד כמותי והתרחבותי של האלוהות. בשבילנו זה לא התרחבות, בשבילנו זה הפוך, זה הסתרה. מכיוון שהבסיס הקשר שלנו הוא בסיס אינטימי, אז כל הרחבה כזאת של אלוהית, אלוהים גדול, סל משחצי מגרש, יש בזה צד של הסתרה. בסדר? זה הסיפור בגמר, שמישהו זרק סל משחצי מגרש, ואז צעקו יש אלוהים. זה פועל גליל עליון, מישהו קאבי, לא נכון. בסדר? זה לא שזה שקר, שימו לב, בכוונה מביא את הדוגמה הזאת, זה לא שקר, לא מישהו שאומר את זה, הוא משקר, הוא עובד עבודה זרה, אבל יש פה הסתרה של המדרגה האינטימית, אוקיי? אנחנו יכולים לראות את זה גם בתפילה, יש תפילה שהיא נוגעת למהות נשמתית, ויש תפילה שהיא נוגעת למרחבים, כסף, פרנסה, שוב, זה לא דבר שלילי, כן? זה לא דבר שלילי, ובסופו של דבר גם מי שמתפלל את התפילה האינטימית, הוא אומר את המילים של כסף ופרנסה, וגם נוגע לרבדים האלה, כן? אי אפשר לחיות חיים אינטימיים בלי בית. אז בשביל בית צריך כסף, נכון? מישהו רוצה להתייחד עם אשתו, צריך הלכות נישואים, אני אומר ממש, הלוכה, בסדר? הלוכה צריך חופה בית, נכון? בסדר? תבנה בית, צריך פרנסה. אבל זו תפיסה שהולכת מבפנים החוצה. כלומר, מהקשר של הייחוד אל המרחבים החיצוניים. ולא תפיסה הפוכה. לכן אתם תראו את זה גם כן, בתפיסות אלוהות. יש כאלה שמנסים כל הזמן להדביק לבושים אוניברסליים על האלוהות. כוונתם לטובה, הכל בסדר, כוונתם לטובה. אבל בדבר הזה הם יוצרים הפסק והסתר. הם לא מבינים שאפשר הפוך. כלומר, מבפנים החוצה. נכון? מבפנים החוצה זה מפחיד ומסוכן, לפעמים יותר מאשר מבחוץ פנימה. כי בחוץ פנימה זה מקסימום לא מדויק. בסדר. תרבות היהודו-נוצרית, אתם מכירים את הביטוי הזה. פיטרסון, הרבה מדברים. תרבות היהודו-נוצרית, השותפות שלנו עכשיו עם המערב, תרבות היהודו-נוצרית. יש בזה אמת. זה לא שקר. אבל זה לבושים, המון לבושים. ואם יהודי מקבל את המושג הזה, זה לא מדבר פרקטיקה, פוליטיקה, נוח לפעמים, זה גם שאלה, איפה אנחנו עובר הקו. שיער המלך חשב שלא עובר קו בין פוליטיקה לבין אלוהות. הוא חשב שצריך להתאבד על האלוהות בכל מקרה. הוא היה כהניסט כזה, כן. אבל זו שאלה, אני לא יודע, בסדר? אבל מי שיהודי שמקבל את המושג תרבות היהודו-נוצרית, זה בעיה, הוא מאמין באלוהים לבוש. עכשיו אני חוזר ומדגיש, האלוהים האינטימי שלנו הוא לא מנותק מהאלוהים האוניברסלי. הוא נובע לתוכו, מבפנים החוצה. האינטימיות נובעת החוצה, שופעת החוצה, ולאט לאט לאט מתקנת את העולם. ונכון, יכול להיות בזה קלקולים, כמו שהרמב"ם כותב על האסלאם והנצרות. האסלאם והנצרות, איזה יופי, ההלכה שצונזרה בספר שופטים, אתם מכירים אותה. במהדורה של שי פרנקל היא נמצאת, כן? לא מכירים את ההלכה הזאת, שהרמב"ם אומר, הקדוש ברוך הוא הגדיל את אמונת הייחוד, שלח את המוסלמים והנוצרים. נוצרים, עבודה זרה. הגדיל עבודת הייחוד. נכון? לפני זה היו פגנים. אז יש בזה טוב, יש בזה רע. זה הצדדים שההתפשטות החוצה לא תמיד היא מבוררת. ולא תמיד אנחנו יכולים לשלוט עליה. היה צריך להשיב את ישו בתשובה, כן, הדיון של הגמרא, או לזרוק אותו החוצה. לא ברור. קשור לדיונים של ישו. לפעמים לזרוק החוצה זה נזק, לפעמים עדיף להחזיק אותו בפנים. והשם טוב בכה שהפרנקיסטים נצרו. שאלה. שאלות גדולות. אבל כל זה נדבר בפעם הבאה על היחסים, איך שהלבוש יכול להוסיף ואיך שהוא יכול גם לגרוע. טוב, עד כאן הפעם.